מה הרגע הכי מרגש שחווית עם לקוחה? תפרתי פאה רפואית לאישה ש4 שנים חיפשה פאה המדויקת שלה, היא חבשה את הפאה, היא פשוט התחילה לבכות. מה ההחלטה העסקית הכי אמיצה שעשית? לפרוש מהוראה, פשוט להחליט שאני יוצרת את זה, ומכאן והלאה פשוט הכל יתגלגל. איזו תכונת אופי הכי בנתה את ההצלחה שלך? התמדה, יש לך מטרה, נכון, קשה בדרך, אבל יש לך מטרה הרבה יותר גדולה מכל הקשיים הקטנים שככה את עוברת. איזו תכונה דווקא הקשתה עלייך בדרך? זו תכונה כזה טריקית, גם עוזרת לי וגם הקשתה עליי הרבה, זה הקטע של הפרפקציוניזם. אם אני עושה משהו שיהיה מושלם עד הסוף, אם היית צריכה לבחור, מקצוע או שליחות? חד משמעית שליחות. מי האמין בך בהתחלה כשעוד לא האמנת בעצמך? בעלי. היה רגע אחד שהבנת שזה הייעוד שלך? הלקוחה הראשונה, הפאה הראשונה שתפרתי לה, אושר בעיניים שלה, אמרתי כאילו, זה מה שאני רוצה לעשות. מה היה האתגר הכי גדול שלך בתחילת הדרך? לצאת בהצהרה, מהיום זה מה שאני עושה. שלום כולם, אני פותחת סלון פאות. מה למדת על נשים דרך העבודה שלך? כשאישה מחוברת לעצמה, היא אפילו לא יודעת איזה כוח ואיזה עוצמה, והיא בלתי מנוצחת.